בהיותך שר רווחה למען אותן נשים וקטינות, והשאלה השנייה היא האם בכנסת הבאה אתה תתמוך בחוק איסור צריכת זנות. אז מה שעשיתי לעניין הזה, השאלה הייתה לעניין הזנות, ואפשרת לא, זנות של נוער את מתכוונת, נכון? לא, זנות של נוער אסורה, זנות של נשים לא, לא רק זה, יש שם, מה שעשיתי במסגרת משרד הרווחה זה החלק הזה שהיו נערים שלסערי היו עוסקים בזנות בכיכר החתולות בירושלים, בכל מיני מקומות מהסוג הזה. עשינו פרויקט, השקענו בו, המדינה השקיעה, כן, הרבה מאוד כסף כדי לאסוף את כולם לסדרת טיפולים. גם פה בתל אביב, עשינו את זה, מאוד הפרע לי באופן אישי, האמת היא, ואני חייב גם פה להודד שלא ידעתי על הקיום של זה, עד שקראתי באיזשהו מקום שיש נערים נטושים שעוסקים ב... עוסקים בזה, ואז ריכזתי צוות שהתעסק עם הדבר הזה ממש ולקח אותם בסדרה של טיפולים, אי אפשר היה לחוף, להגם, להכניס אותם למוסדות או משהו, אי אפשר היה, אבל כן עשינו את זה. ולגבי הזנות באופן כללי, בכנסת הבאה, אם תתמוך בחוק... אני הבטחתי, עברנו כבר את ה-10 דקות, בסדר? חוק איסור צריכת זנות, האם תתמוך בו כן או לא בכנסת הבאה? כן, קיבלת תשובה. אני חושב שזהבה גלאון הציעה את זה. נכון.